אקשן! סע קדימה, יש מוזיקה. סע, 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 לא, אל תשתגע עכשיו. תירגע. ותסתכל ימינה. שחק? אתם בטוחים שהניצבים אוכלים איתנו? רונן, הניצבים אוכלים איתנו? שתשאיר אותם לפני ש... טוב שאוכלים. הם לא אוכלים או כן אוכלים? לא, הם כבר מסיים, אחרת לא כזה. אמרתי את זה ליובל כאילו, אחרי שנסיים את זה, אני אתן להם ללכת ואז אנחנו נאכל, אבל אם הכוונה היא שהיא אוכלת, הם אוכלים בעוד שעה מישהו צריך לנסוע. כן, הם מסיימים. בעוד חצי שעה. חצי שעה? מי? מה חצי שעה?